אסור מצוא חפץ עצות דרכים, גם מי לדבר בו דברי צרכים, דברי סחור אף, דברי מלכים, עגל בתורת אל, או תחק ממני, כי יש מרש שבת, אל שמרני, אותי לעולמי אב, בינו וביני.
Dale, dale, dale. Vosaltres ho vau fer molt bé. Falta alguna noia més o no? Després una altra cosa. A l'acabar...